אוקיי, שלום לכולם. זה כמו שאתם יכולים לראות, זה מנוע בדיני שעובד כרגע כבר עד כמה? יומיים בערך. המצב שיצרתי פה הוא כזה שיש לנו כאן, יש שני מצברים 12 וולט, אלה סוללות ג'ל של 7 אמפר שעה, של סקל, אפשר לקנות אותם בכל החנויות, זה עולה 90 שקל, כל סוללה. ויש לנו גם, אתמול בדיוק קניתי מצבר של רכב, 62 אמפר שעה, זה הקיבולת שלו, הוא עובד על מתח של 12 וולט כמובן. ומה יש לנו פה? בואו נראה. אז קודם כל כאן יש איזה כמה סלילים שלא יבלבלו אותנו, הם סלילים מנותקים, אפשר להזיז אותם הצידה. אלה סלילים שהכנתי אתמול בלילה. בואו נסתכל רגע על המנוע. הוא מסתובב כרגע, עוד מעט נעצור אותו כדי לראות ממה הוא בנוי. אז יש לנו כרגע את שני המצברים האלה מחוברים. כמובן כל המצבר בדיני, הכנסתי לו לכאן מפסק שיהיה נוח לנתק אותו, והנה הנה הנורת ניאון, שהנורה הזאת בעצם שומרת על המעגל כדי שהטרנזיסטור לא יישרף אם יש ניתוק פתאומי. וכמובן יש פה פוטנציומטר וכל מעגל הדיודות, שזה יהיה בסרטוט, איזשהו סרטוט נחמד שהורדתי, אז אני אראה לכם אותו, אתם ממש תוכלו לעבוד איתו, הוא ממש סרטוט כיפי. רגע. הנה, זה הסרטוט. הוא די ברור, מסודר, ועם כל עם כל החוטים. כאן יש לנו את הטרנזיסטור. רגע, ומה עוד יש לנו פה? אז יש לנו את הטרנזיסטור, כאן יש לנו את הדיודה ועוד דיודה. דרך אגב, הדיודה הזאת יכולה להיות אותה דיודה, זה בעצם אותה דיודה, רק 50 וולט וזה 1000 וולט, פשוט אפשר לשים 1000 וולט, אין בעיה. אז מה שאתם תמצאו בדרך כלל, לפחות בתל אביב, אני לא מצאתי את ה-IN4001, מצאתי רק IN4007. אוקיי, יש לנו כאן 100 אום, נגד 100 אום, שיושב כאן. הוא כתב פה אפילו את ה-brown, black, brown, gold, זה הצבעים של הנגד. פה יש לנו את הפוטנציומטר, זה פוטנציומטר, כן? זה פוטנציומטר, זה אומר שזה פשוט נגד משתנה, זה פוטנציומטר. ויש לנו כאן את הטריגר קויל, זאת אומרת, זה הליפוף בעצם בתוך הסליל, וכאן יש עוד ליפוף בתוך הסליל של הטעינה. הוא מצויר בצורה נפרדת, אבל הם מלופפים לגמרי אחד בתוך השני, ביחד. פה יש לנו את הנורת ניאון, primary battery, זה אומר הכניסה של הזרם, ההזנה, ו-charging battery, שזה הזרם טעינה שיוצא מהמנוע. ויש לנו את הטרנזיסטור, אמיטר, קולקטור ובייס. יש את הדיודה כאן, יש לנו כאן את הדיודה. זהו, המעגל הוא מאוד מאוד פשוט, אין הרבה תחכומים במעגל הזה, זה מה שיפה בו. וכמו שאתם רואים, זה מסתובב. עכשיו, זה שזה מסתובב, זה עדיין לא אומר שום דבר, כי אפשר מן הסתם ליצור מנוע שמסתובב. ומה שקורה עכשיו, אני חיברתי שני וולטמטרים. הצד השמאלי זה בעצם הזרם כניסה, זה הזרם טעינה שנכנס, והימני זה היציאה. זה בעצם המתח יציאה. מתח כניסה שמאלי, מתח יציאה ימני. כמו שאתם רואים, נכנס 11.7 וולט מתוך מצבר לא חזק במיוחד, יוצא מתוך הדיווייס הזה 14.18 בערך. אני יכול להגיד לכם שזה לפני שעה, שעתיים היה פחות, וזה מטפס.
איכשהו זה מצליח לטפס, למרות ש... אני עוד לא יודע כמה זה יתאפס יותר מזה, כי 14.18 זה מתח טעינה כמעט מקסימלי למצברים של 12 וולט, שהם מן הסתם מגבילים את, את המתח מלעלות. וכרגע הדבר הזה עובד, נעצור רגע את הרוטור, פשוט הנה זה המפסק, מקבים את, את המתח טעינה, והדבר הזה לאט לאט עוצר. אוקיי, נראה לכם. אני השתמשתי כאן, השתמשתי במגנטים, מגנטים חזקים, מלבניים, קניתי אותם, אחר כך אני אכתוב ביוטיוב, נכתוב מאיפה קניתי אותם אם תרצו, אבל זה לא בעיה להסיק, פשוט תכתבו בגוגל מגנטים, בעברית, תגיעו לחנויות שמוכרות מגנטים. כמו שאתם רואים, זה ארדיסק. זה ארדיסק ישן שאני פירקתי, וזאת הצלחת שלו. פשוט פירקתי לו את כל המכלולים עם דיסק. חתכתי כאן ממש בזהירות. חתכתי כאן את כל ה... רגע, אני אראה לכם איך זה נראה דיסק שפותחים אותו. אז קודם כל, זה ארדיסק. צריך מברג מיוחד כזה. כזה, בוא נראה אם המצלמה תראה את זה. כן, זה מין כוכב כזה. הוא פותח את הברגים, ואז אנחנו מרימים. בפנים אתם תראו עוד כל מיני דברים, אתם תראו גם את, את הצלחת, פשוט השתמשתי בה לעוד, לעוד דבר אחר, לעוד צלחת מגנטים שעשיתי, כזאת, עם מגנטים עגולים, 3 במקום 4. נראה כרגע שהארבעה עובד יותר טוב, או מן הסתם המגנטים האלה הם יותר חזקים. ומה שאני עשיתי, פשוט הורדתי את הפאזה הזאת שיש כאן, הורדתי אותה עם דיסק, חתכתי את זה יפה, והנה זו התוצאה, התוצאה היא משהו כזה, וזה יופי של ציר לעבוד איתו, ממש. דרך אגב, אם אתם מפרקים ארדיסק, יש לכם שני מגנטים. בתוך כל ארדיסק יש שני מגנטים. אפשר להגיד שמארדיסק כבר אתם יכולים ליצור את הרוטור עם שני מגנטים של המנוע בדיני והוא יסתובב. המגנטים שיוצאים מהארדיסק, רגע, יש לי כאן כל מיני, כמו שאתם רואים, זה מגנטים פשוט, הייתי אומר, מטורפים. וואו, פשוט לא רוצה לעזור. אוקיי. רק שנייה, אני אניח את המצלמה. להפריד אותם, ואוקיי. אז הנה. זה יושב בתוך הארדיסק, וכדי להפריד את זה, צריך פשוט לכופף את שני אלה כלפי חוץ, וממש ככה לכופף את הפחית, ואז המגנט יצא, אחרת הוא יישבר לכם. אני אעשה עוד וידאו ואני אראה איך עשיתי את זה בהמשך. נעשה את כל התהליך הרבה יותר מסודר ופשוט. אז כרגע יש לנו את המנוע, זה הסליל. זה הסליל, הוא מחובר עם כל החוטים לפי הסרטוט. לקחתי לוח עץ וציירתי, כמו שאתם רואים, הכל מאוד פשוט. כרגע, בואו נדליק את זה, דחיפה קלה, מתחיל להסתובב. כרגע מצבנו הוא כזה, שאני רוקנתי שני מצברים, זאת אומרת רוקנתי בטריה אחת ואת המצבר הזה, ועכשיו מה שאני עשיתי, אחת הייתה טעונה, דרך הסוללה הזאת טענתי גם את זאת, ועכשיו, דרך זאת טענתי קצת את המצבר הזה, ואז חיברתי את שני אלה אל הטעינה, כרגע זה מזין את הסליל, הזנה, מסובב את הרוטור וטוען את שני הבטריות האלה. אחרי שאלה יהיו טעונות, אחת מהן תהיה הזנה ואני אטען את זה שוב בצורה מלאה. בקיצור, אם אנחנו נצליח להגיע למצב
שבו הייתה לנו סוללה אחת טעונה ונוצרו לנו שלושה או שלוש סוללות טעונות, אני חושב שזאת הוכחה מספיק ברורה שיש לנו כאן מנוע אנרגיה בלתי נדלה, ואז יהיה אפשר מן הסתם פשוט לשדרג אותו ולקחת אותו לצעד הבא. אז עברנו את 10 דקות כדי שעדיין תוכלו לשמוע אותי ביוטיוב, שיהיה לכם יום מקסים.